הגעתי מסגנון ההיפ-הופ וקצת נגיע בברקדנס. עכשיו אני קצת נוגע במקומות של המחול מודרני, של הבלט קלאסי, שזה דברים שלא חלמתי שאני אף פעם אעשה אותם בכלל. זה נראה לי כאילו מחוץ לתחום, זה לא אני. מבחינת הריקודים, אני רוקדת סגנון אחר לגמרי, שזה ריקודים סלונים. ומבחינת הריקודים זה משהו שתמיד רציתי לפתח, רק שבערד אין אף אחד. להקת המחול יוצרים בנגב היא בעצם בבואה של הנגב. לקחנו בעצם את כל האזור הגיאוגרפי שנקרא נגב, אפיינו אותו בכל מיני תרבויות, וזה מה שאנחנו רואים פה, זו התוצאה. מה שמדהים זה בסופו של דבר שיש 20 חבר'ה בטווח גילאים שונה לחלוטין אחד מהשני, שבאים מרקעים שונים לחלוטין, שבסופו של דבר מתפקדים כקבוצה שעובדת אחיד, שיש לה אג'נדה משותפת, רצונות משותפים. בדרום נפגשתי עם אנשים שאני מרגיש שיש בהם בעירה אמיתית. הנה, אתם שומעים שם את הצעקה מאחוריי, זו צעקה אמיתית של מישהו שבאמת שרוצה, של אנשים שרוצים ללמוד ולהתפתח. יש בהם תשוקה ובעירה אמיתית, ואני חושב שבטווח מאוד מאוד קצר של זמן, הם גם יקבלו את מה שהם צריכים ויהפכו להיות להקה מעניינת. גם בגלל שהם באים מסגנונות שונים, מהריקודים הסלוניים, מהמודרני, מההיפ-הופ, מהברייק-דאנס, מההודי אפילו, כך שזה איזשהו מגוון של תרבויות מאוד מאוד מרתק ומעניין. השילוב של התרבויות והשילוב בין האנשים והגילאים והסגנונות זה היופי הגדול כאן, וזה שוב מתחבר למטרה שלנו, שזה לתת למישהו שהוא אומן בנגב את כל האפשרויות, את כל התמיכה המקצועית, להתפתח בתחום שלו. זה משהו ממש חשוב, ובזה שהוא בנגב אנחנו לא צריכים לנסוע עד לתל אביב או לצפון כדי לרקוד, ויש לנו את זה ממש קרוב ליד הבית. זה חלום שכאילו לא חשבנו שיכול לקרות. אני לא יודע אם עשו את זה פעם באיזשהו מקום בארץ. זה תהליך מאוד חשוב לחברה, זה תהליך מאוד חשוב להתקדמות שלי האישית, להתקדמות של כל מי שבכלל נמצא בקבוצה. ואני חושב שקרן מראז' מגיע לה באמת המון, אני מצדיע להם, מורד בפניהם את הכובע. אני חושב שיש קודם כל משהו מיוחד במדבר, אין מה לעשות. מדוד המלך ועד לישו, כולם כשהם היו צריכים את הכוחות שלהם הם הלכו למדבר. המקום נותן כוחות, המקום מלמד המון.